az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Csoda szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Lám az enyém sötét kék, mégsem vagyok a babámnak elég szép. Az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Lám az enyém sötét kék, mégsem vagyok a babámnak elég szép. Az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Csoda szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Bár az enyém nem egészen sötétkék, mégis ragyog, ha beáll a sötétség. Az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Bár az enyém nem egészen sötétkék, mégis ragyog, ha beáll a sötétség. Az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Enyém nem egészen sötétkék, mégis ragyog, ha beáll a sötétség. Az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Bár az enyém nem egészen sötétkék, mégis ragyog, ha beáll a sötétség. Az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Ezek a szetta jó muletet, Zenshika. אמן. אמן. היום הולדת, רם. לא, חוזרים לאכול. מה, זה כבר? לא, זה אחר כך. תקשיב מה, איפה לקחו? שידור ישיר זה. זה קורה עכשיו. דברי, סבתא, זה חי, סבתא, את בערוץ 2. הנה בערוץ. סבתא הזאת. תראו אותו. מי זה אמא שלו? אמא שלו. מה? אתה לא רואה אותי, איזה שמנני. שמנני. מה אתה עוד יודע? מה זה פה? הוא אמר שאני ניצחתי אותו. אין היום איזה משקפיים לך? של הקריאה, לא של הראייה. שלום סבתא, מה שלומך? את פה?
כן, אני מביאה לכאן עוגה. איזה עוגה? רוצים ארוחת צהריים, מה קרה? צהריים, אז מה? לא יהיה טוב. תצלם את העוגה? שאנחנו נזכור שעשית לנו עוגות לפורים. נכון? סבתא למה סבא אין, אבא תזרו את הדרך. זה נו תחתום את זה. זה צאן! בספר הזיכרונות של אחשוורוש. זה צאן שסבתא הכינה. אתה לא צריך לצרוח, שומעים אותך גם ככה. למה אי אפשר לצלם את הריח גם כן? הריח לא מרגישים. וואי, איזה ריח. צלם עוגות. תצלם את העוגות. מיכל, מה אתה עושה, מיכל? אבא. מה יש לה? אני רוצה שהוא יש יכול. לך סוודר יפה, סבא. מאיפה זה הסוודר עד יפה? לסרט. היא קנתה את זה סבתא בשביל סרט? בשביל הסרט. סבתא סרט. אז הלכתי עם האוכל. ואני בטלוויזיה נתתי לה לאכול יחד. אז זה לא צורה. אז מה לעשות? במטבח אתה רוצה לעשות טוב. מה זה? חיים שכאלה. חיים שכאלה, 1, 1, 2, 2, אקשן. פרחים מאוד יפים פה, נכון? כן. פרחים יפים. קנינו את זה באותו מקום שקנינו את השושנים שאז הבאתי לך. קומי רגע. תמיד גבוה. את יודעת שסבתא בכלל לא יודעת את כל הסיפור על המן הרשע שם, ולא, היא בכלל לא שמעה איך את מספרת על אחשוורוש. אתה לא מספרת, את לא מספרת לי שום דבר. את יודעת, סבתא, מה שקרה? אז הוא רצה לגרש אותם. הוא רצה לגרש אותם? מי? מי רוצה? מי רצה לגרש? המן רצה לגרש אותם? את מי? בואי סבתא לכאן. זה בסיפור, ו... וואי. איך את נותנת? סבתא רוצה נשיקה ממך. כן. ככה. הנה גם רמי כן עכשיו נשיקה עם סבתא. כן, הוא נתן לי. היא נתנה. הוא נתן לי אפילו. אה? משהו מהסרטים. לא מצוסו זה. מה את אומרת? מצוסו. אודיה נסע? איפה אתה הולכת? איפה את הולכת חושך? בשביל מה? מישהו פה. למה? זה היה בחנוכה. מה אומרים בספורים? איפה? בואו רגע. היית בסטרנר? אני לא. לא? זה של רם. תענגים של הפנקק אז אתה בלגן של הפנקק הזה, זה לא יפה, בכלל לא. תן לי. כן, שטויות. תשאיר לו את זה עכשיו, לא למה? למה סבתא עשתה? מלכת אסתר. עכשיו אני מלכה, עכשיו אני מלכה. כן, כן. פעם עכשיו, תסתכלי לאבא. שים לי? כן, מה זה, מלכת אסתר? עכשיו צריך להיות גם אחשוורוש. בואי תסתכל מה גיליתי. זהו צפרדע, עכשיו פתאום הפך להיות נשיא. שלום מחש בראש. איפה הצפרדע? איפה הצפרדע? איפה הצפרדע? נו? איפה הצפרדע? צפרדע. מי לקח את העיניים של הצפרדע? מי עכשיו? תראי לי את הקלפים שלך, איפה הצפרדע? אולי בפנים בחדר. תשבי שם. מי לקח את הצפרדע? וואלה, אתם תהיו שחקני קולנוע, אתם יודעים? אתה רוצה לראות נס? צביקה, תכף תראה נס. בוא אני אראה לך נס. נס של חנוכה, של פורים. תסתכל על טל. תראה. כן. תראה. בוא
אני אראה לך נס. פעם אחת היה קרפד. היה קרפד. ויום אחד באה הנסיכה ונתנה לו נשיקה. ומיד הוא נהיה נסיך. הבנת? זה נס של מחיאות כפיים.